שמעתי שצריך להפקיר את כל הפירות שגדלו בחצר. אך כיוון שיש אצלנו מכת גנבות, יש לי כלב שמירה בחצר, וראיתי שבגללו יש אנשים שמפחדים להיכנס. האם אני חייב להכניס אותו הביתה ולסכן את הציוד שיש לי בחצר? מדברי התורה והשביעית ישמעתנה ונטשתה למדו חכמים שעל האדם להימנע מגידור השדה והמטה כדי לאפשר לאנשים לקטוף את יבול ההפקר. ואם גדר את שדהו, ביטל מצוות עשה. מכיוון שהיבול הוא הפקר ולא העצים או הציוד החקלאי שיש לאדם בגינה, התירו חכמים לאדם לגדור את השדה כדי שאנשים לא יזיקו ויפגעו בבעלותו. כדברי המחילתא, מגיד שפורץ בפרצות, אלא שגדרו חכמים מפני תיקון העולם. לכן, למי שחושש מכך, הציעו הפוסקים לתלות שלט על שער החצר ולכתוב עליו שהכניסה בתיאום מראש או בשעות מסוימות. וכך, למרות שהחצר סגורה, האדם נותן אפשרות כניסה לכל מי שרוצה לקטוף את יבול ההפקר. כעת נחזור לכלב השמירה בחצר. במקרה זה, גם אם יתלה שלט בכניסה על החצר, אנשים יימנעו מלהיכנס מאימת הכלב. האם במקרה כזה האדם עובר על איסור? מקרה זה דומה לדבריו של הרב נחום וידנפלד, שכתב שאם אדם העמיד שומר לשמור רק את עצי הסרק שבגינתו, וממילא נמנעו אנשים להיכנס לקטוף את היבול של עצי המאכל, אין ליבול דין שמור והאדם לא עבר על איסור, משום שהאדם לא מנע מהאנשים להיכנס לקטוף מעצי המאכל. באופן דומה, התיר גם הרב יעקב דוד וילובסקי, הרדב"ז, להעמיד שומר שלא יישברו האילנות. למרות שבפועל אנשים יימנעו מלהיכנס, אין בכך איסור, מטעם ששמירתו עם היזק האילנות, אף אם מכוון למנוע הפירות. בדברים אלו נוכל ללמוד שאיסור שמור הוא כאשר האדם שומר על היבול ומונע מהאנשים לקטוף את היבול. כדברי הרב סולובייצ'יק, חלות משומר חל בפירות רק כשהשומר מחזיק בהם בחוזקה ומונע בכוחו מאחרים מלנגוע בהם. אך אם אין האדם שומר על היבול עצמו, אלא על דברים אחרים שבגינתו, למרות שבמבחן התוצאה אין האנשים נכנסים לגינה, אך היבול אינו שמור ואין האדם עובר על איסור. לכן מן הדין ניתן להעמיד כלב שמירה בחצר, אך ראוי לאפשר לאנשים להיכנס כאשר כלב קשור או בתוך הבית, בזמנים מוגדרים שבעל הגינה יפרסם.